לב. זהו. הכיפק אנשים. אהלן, מחלול הסידי, עבדנו עליה. מברוק זלמן, וקפוץ אליי למשרד כשתגיע, אני צריך לדבר איתך. מה העניין? אתה יכול להגיד לי עכשיו. אוקיי. אני מעביר אותך ליהודים. מה זאת אומרת יהודים? מה שאתה שומע, זלמן. מעבירים אותך ליהודים ויש להם כבר משימות בשבילך. מה, אתה רציני איתי? אני מעדכן אותך שבזכות מקור שלי תפסנו הרגע את המבוקש הכי בכיר בשנתיים האחרונות, ואתה אומר לי שמעבירים אותי יחידה? זה לא אני, זה מגבוה. יש עכשיו מאמץ על תג מחיר, מעבירים הרבה הקצאות. אני הקצאה? כל ההכשרה שלי על הלפחה והערבית תלך עכשיו להזזל בשביל איזו חבורה של ילדים ונדליסטים, נו באמת? ערן, תירגע, אתה מכיר את השטח, אתה קורא דוחות חקירה, אתה יודע בדיוק כמוני כמה פעמים תג מחיר היו מניע לפיגועים שיצאו, זה לא פחות חשוב. עכשיו אני ערן, דווקא אהבתי את השם הערבי שלי. אתה עכשיו דוד, וזה המצב. אתה מוזמן להכיר את השטח, את האנשים. כן, אני מכיר, זאת בדיוק הבעיה. אתה תתמודד. לא סתם בחור דווקא בך. רמי, אתה צריך להבין. באמת, אני אומר לך, אני מעדיף לנגב חומוס בבלטה מאשר בגבעות האלה. ערן, חלס, תתבגר. מה? מה זה, ציפורים? חוכיות. זה ציפור מוגנת. כנראה צעדים מהכפר השאירו את זה שם, שהכוחות שלנו הגיעו, אני אטפל בזה. או, תבול בזמן. ערן, תכיר זאת קרן, הדיסקאית שתעבוד איתה. קרן, ערן הראל. יש לנו כבר יעד ראשון לגיוס ודחיפות מאוד גבוהה. אני מציעה שתעיף מבט ונתחיל לשאול שאתה מוכן. מה, זה סופי? כן, זה סופי. תן לנו רגע. אתה ממודר בחומר כזה? צודקת לגמרי. יהודים זה לא העסק שלי. בהצלחה, ערן. סומכים עליך. טוב. זה היעד הראשון שלך. יהודה הרמן, בן 17, מקום מרעננה. לשם הלימודים על הפרעות קשב וריכוז, הוא בחור מאוד אינטליגנט וחריף. נחשד בכל מיני עבירות רכוש שונות כלפי פלסטינים, ומה שבעיקר חשוב זה הגישה האפשרית שלו לפעילי תג מחיר מרכזיים. טוב, קרן, באמת, אתם לא מבינים, מה זה? אני מכיר את השטח הזה, אני מכיר את האנשים האלה, אני הייתי שם. השתחררתי מהצבא לפני ההתנתקות, רגע לפני הפינוי שם, הייתי שם, נסעתי לגוש קטיף, הייתי עם האנשים האלה. אני מכיר אותם. התחילו לרוץ שם איזה שמועות שיש בינינו משטב של השבא, כאילו, וזה לילה אחד. לפני שהכוחות נכנסו, העירו אותי שלושה גבעונים, הוציאו אותי מהסגה, שדפקו לי שמכות רצח. מה זה, טוקים? חוכיות. חוכיות? כמו חוכים? כן. מה שקורה, החוכית מאכילה את הגוזלים שלה עם הזרעים של החוח. אשתי. טוב. יש לנו הרבה עבודה לעשות. יהודה הרמן. כן. שיהיה בהצלחה.
אה, אמא, מה נשמע? ברוך השם, קווים לי טוב. מה עם ראות? לא משהו, אין שיפור. יש איזה טיפול שאולי יכול לעזור לה, אבל אני לא יודעת מי יפה לנו את הכסף לזה. מה איתך חמוד, מה שלומך? בסדר, ברוך השם, אני מעיזים. יופי. אני צריכה שתבוא להשגיח עליה בבית חולים שבוע הבא. נתקענו בלי מישהו פנוי. בסדר, אני אבוא. תודה, מתוק. מה היא תעבור אחר כך בבית? תיקח לך אוכל לגבעה. נראה. דיברתי עם היועצת של הישיבה. מוכנים לתת לך לגשת לבגרויות, למרות שלא הייתה שנה בלימודים. מה, עזבי אותי מזה, בחייה. חבל. תשמור על עצמך שם. אמא, נו, זה לא כמו שמספרים בתקשורת, זה נחת פה. אוקיי, אז נדבר. להתראות. ביי. מה, אמא? שלום, יהודה. אהלן, מדבר דוד ממשרד הביטחון. עלית אצלנו כמי שיכול לסייע לנו בתחומים שונים, והייתי רוצה להציע לך עבודה מעניינת. משרד הביטחון? כן, אני מציע שניפגש ונדבר, ואז גם תדע הרבה יותר. תקשיב, אני לא יודע מה אתה רוצה, איך הגעת אליהם, אני לא... אין לך מה לדאוג. באמת, זה שאני מדבר איתך אומר עליך הרבה דברים טובים. אני באמת חושב שאם תבוא לפגישה ותקשיב, אתה לא תתחרץ. תקשיב. אני לא יודע מה אתה רוצה, אבל אם זה מה שאני חושב שזה, אני ממש לא מעוניין. אל תתקשר אליי יותר, ביי. תראה, יודלה, הבאתי אוכל וחלב עזים של ארץ ישראל ישר מעטין. נתחיל את השבוע בארוחת בוקר גורמה. תענו, תודה. איזה שבת הייתה, אה? כן. מה איתך? אתה שקט בזמן האחרון. רגיל, ברוך השם. סבך מה שיש. אשריך, צדיק. אני זוכר את התקופה הראשונה שאני הגעתי לגבוהות. איך אני מתגעגע לימים האלה? כל תפילת ותיקין בחמש בבוקר, כל שמירה בלילה כפו, סירה בקיה לי. כן, אני מת על המקום הזה. זה? תראה, יודלה, זה בסדר גמור אם קשה לך. לחיות פה זאת הקרבה. מה לעשות, ההורים שלנו כבר הזדקנו והתייאשו מהמאבק על הארץ. עכשיו הגיע תורנו לשכב על הגדר. תביא את זה שנייה. איי וואה. כך. תביא קצת, נראה. שלום, אני צריכה לתת טיפול עכשיו. אז סליחה, אני מבקשת שתמתין בחוץ כמה דקות. פעילים קופלמד? כן, אחותי, מצב לא משהו. איך קוראים לה? ולאמא. אני גבאי בבית כנסת, אני אעשה לה מי שברך. ראות בטרינה. תודה. אני דוד. דיברנו בטלפון. תחפושת או שאתה באמת דתי? לא תחפושת.
העבודה שלי זה לשמור על דברים שחשובים לשנינו. ארץ ישראל. לשמור על ארץ ישראל, בטח אתם שומרים על הארץ. אתה רוצה להתגייס? אז אני הייתי עם מפה בפלסר גולני. יכול לסדר לך להגיע לאן שתרצה. כרגע עם כל התיקים שיש עליך, מקסימום תהיה פקד בקריה. התפקיד של צה"ל זה להגן על האזרחים בישראל, לא לפגוע בהם. נכון? ונכון לעכשיו, כמו שאני רואה את הצבא, אני בכלל לא חושב שאני אתגייס. אתה בחור חכם, אתה יודע ששירות בצבא זה מצווה מדאורייתא. נהיית לי בייניש עכשיו. כל הכבוד. הצבא הגדול שלך לא היה אם לא נהל הגברות. הצבא הזה הוא גם שלך, והוא שומר עליך. הקדוש ברוך הוא שומר עליי. וגם עליך. וגם אם אתה צודק, אני בעד לחזור לתקופת המחתרות. וואלה, צה"ל יהיה ארגון ההגנה, ואנחנו האצ"ל והלח"י. אויב אחד, חלוקת עבודה. זה היה נכון לפני קום המדינה. היום אתה לא יכול. היום אתה צריך לשמור על הארץ במסגרת החוק. את מי אתה חושב שזה דופק? בדיוק בגלל הדברים האלה שונאים אותנו. אותנו? מה לי ולך? אתה שפוט של החילונים, אתה. המדינה החילונית מתה בגירוש מגוש קטיף. עכשיו הגיע הזמן למשיח בן דוד. יהודה, אני פה בשבילך, אחי. אני פה בשבילך. אתה רוצה לעזור לאחותך? אז אני מכיר את הרופא הכי טוב בארץ בתחום. תחשוב על זה. סתם, הכרתי חבר מהעבודה, אחותו חולה. נלך לאכול? כן, אני מתה מרעב. יאללה. שלום. אללה וואטפאק! בסדר? מה, אתה דפוק? מה קרה? מה קרה? דפוק הזה לא יודע להילחם. סליחה. שים לב למה שאתה עושה, טוב? בסדר. יהודה. בסדר, לא אכיר אותו. ממשיכים, יאללה, טק, טק, טק. בסדר, אני אבוא, אני אחזור עוד מעט. יהודה! יהודה, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? שפן! בחתן! יהודה!
אני שובר על זכות השתיקה. חמוד. זה מה... עצות בחוברת לעצור של חוננו? תקשיב, ילד. נגמרו המשחקים. די. יש לי צו הרחקה מנהלי מכל יהודה ושומרון מוכן בשבילך. ועל הדרך כבר מכינים לך מעצר בית אצל אמא שלך ברענן. תגיד, שמעת פעם על הדורס הזה איתם לבן ראש? הנשר הזה, הסמל של ארצות הברית. בקיצור, מה הקטע שלו? הוא עוזר למהנדסים לגלות איפה יש סדקים ושברים בצינורות של דלק. כי כשדלק דולף, אז הוא מריח לנשרים כמו ריח של נבלה. ואז כל הדורסים מתכווצים ביחד ואפשר לדעת איפה יש צינור דולף. אתה מבין? גם לנו יש שיטות, זה לא... אי אפשר להתחמק מהחוק. אתה יודע מה הכי יפה? שאין גבול לצווים שאני יכול להוציא לך. צו הרחקה מבית חולים שאחותך מאושפזת בו? קיבלת. מעצר מנהלי מ... מה אתה רוצה? קצת עזרה. דברים קטנים. לא יודע, שמות. ואני חוזר לגבעה עכשיו? אם מעכשיו אנחנו מבינים אחד את השני, אז כן. ואתה לא מערב את אחותי. סגור. ואם שואלים, שדקת בחקירה ושחררו אותך מחוסר ראיות. בסדר? אין לך רישיון. אז מה, שטח פתוח. יהודה. סרטי גבר, נו. אתה לא נוסע בלי רישיון. מידע, נו, תעזור לי ללמוד. איך אני אעסוך? ניתן לך עוד שם. דוד? דוד לוי. יאללה, סגור. יאללה, סגור. נו, מה אכפת לך? בסדר. כן? כן. איזה גבר. באמת? כן. יאללה. דוד לוי. נכון, אמרת לי לעשות את זה ככה, ואז לעבור. לוחץ כאן עם תחנה. אבל אתה שוכח את הזרת, אחי. אוי, זה לא נכון כאן. איזה... עם תחנה. תראו את אורך. מה אני אומר? היה פיגוע. איפה? בחוצה שומרון, ירו על יעדת משטרה. וואלה. חננאל נפגע. מה חננאל עשה בניידת משטרה? עצרו אותו? Yeah.
שמעת על האירוע בחוצה שומרון? לא, הלך להביפה, מה היה? ירי על ניידת משטרה מרכב חולף. כנראה שהיד שלנו נפגע בדרך התחנה. שיט. חלוף. מה? בן דוד בסכנה. יש לכם מבטיחים לנסיעה עכשיו? לא יודע, אין לי זמן לארגן את זה. זה לא מנוגד לנהלים? הנהלים בתחת שלי כרגע, אני זז. תעלי את האיכון שלך ותקשר אליי, סבבה? כן. אוקיי. מה קורה? יש משהו עם בן דוד? כן, הוא ביצע ניתוקלים ליד בורקין. זה לא טוב. אתה חושב שקרה משהו? אנחנו צריכים להקפיץ את הצבא? לא, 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 אני מטפל בזה. מה אתה עושה? אני מכיר אנשים. אוקיי. תשמור על עצמך, אה? אל תדאגי. טוב, ביי. תיכנס לרכב. זו התודה שאני מקבל שנייה אחרי שהצלתי את החיים שלך? הצלת. אתה הרסת לי את החיים. בגלל איך אני נהרג. יהודה, אני איתך. אח של חננאל הייתי בישיבה התיכונית. ואף אחד לא הולך לדעת מה עשית פה הערב. אני לא מאמין לך. אני לא מאמין לך. הנה, אני פעם שיקרתי לך? אתה תדפוק אותי. אני לא אדפוק אותך. אתה תדפוק אותי, ואם תדפוק אותי, אני אגיע לאשתך ולבת הקטנה שלך.
תשאר ברכב. כן. אהלן ערן, רמי, יכול לדבר? כן, כן. אז בקיצור, בטח התגעגעת לדבר ערבית, אז יש לי בשורות טובות בשבילך. אתה חוזר אלינו, יא סלמן. אני לא חוזר. מה? אתה יודע מה עשיתי בשביל זה? אני לא חוזר, אני נשאר ביהודים, יש פה מלא עבודה. ערן, אם אתה לא חוזר עכשיו, לא יהיו לך עוד הזדמנויות לחזור. רמי, אתה מקשיב למה שאני אומר לך? אני לא יכול לחזור.